במשחק הזה יוצא לדרך, סילבן לנסברג, הנה יוגב אוחיון, דויד סמית עם זריקה ראשונה במשחק הזה, הכדור הזה בחוץ, רנדל עם אופנסיב ריבאונד גם כן ראשון במשחק, יוגב אוחיון מחפש את היתרון של מכבי בפנים עם סופו, מחזיר את הכדור לאוחיון, סל ראשון במשחק חברים, שלשה ליוגב אוחיון, במגרש הפתוח, אני אגב בדקתי את הסוגיה שדיברנו עליה בפתיחה, בנוגע לרישום השחקנים בטופס, אז גם ממנהלת הליגה אומרים לי שאם מכבי או כל קבוצה לא רושמת 12 שחקנים בטופס, אלא פחות. 28-26 גלבוע גליל, 4 דקות 47 לסיום המחצית הראשונה, מרקוס לואיס שוב בצבע, שם את הנקודות האלה. דווין סמית, שוחמן עליו. סופו מקבל בפנים על אלכסיאן, מיד דאבל אפ. נט לינארד מהפינה, בפנים, סוף סוף. סל למכבי תל אביב. בוא נראה מה יאנג ייצר מול יוגב אוחיון. זריקה, קולע, לא פוגע בשום דבר מלבד הרשת. איבוד כדור של יוגב אוחיון, רפי מנקו כל הדרך, שוחמן שם את הנקודות. טיים אאוט של גיא גודס. גלבוע גליל עולה כאן ליתרון 39, ומכות בין שוחמן לסופו. תראו מה קורה כאן, שוחמן דוחף את סופו בגב, שני מרפקים לפנים של סופו. סופו נותן מרפק שמה, לכן ראינו את התגובה הזאת, שני מרפקים. גילי עובד מרחיק את סופו, מרחיק את סופו. גילי עובד מרחיק את סופו, ואתם יכולים לראות את סופו עושה עכשיו את דרכו לחדר ההלבשה. והמשחק הזה עכשיו מחודש אחרי שסופו הורד אל חדרי ההלבשה בעקבות המרפקים האלה ששלח אל פניו של מרקוס לואיס. המשחק הזה מתחדש, ושימו לב לתוצאה, 43-31. אנחנו עם המחצית השנייה, אמרנו מרקז זיינס עכשיו משחרר שלשה, הכדור הזה בפנים, 3 נקודות של מרקז זיינס. מכבי תל אביב, אני חייב לומר לכם ככה מההתרשמות שלי, קצת קבויה הערב. אלכסיאן עם השלשה הזאת, כבר אמרנו שזה הערב שלו. לואיס הולך, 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 מוציא לבורל, מוציא למנקו, מהפינה מחטיא. אבל אלכסיאן עם ריבון, התקפה נהדר ונקודות מהירות, שומר על פער דו ספרתי. ברנדווין למרקוס לואיס, תראו איך הוא מסבב את בריין רנדל. ברנדווין, יוגב אוחיון מולו, מוציא לרפי מנקו, משחרר כדור מהר, קולע, רפי מנקו. אנחנו דקה 42 לסיום המשחק, ואיזה בלוק נהדר של אלכס יאנג, חוסם שם את נייט לינארד, באחת מהתצוגות הטובות של העונה, אולי התצוגה הטובה ביותר. רפי מנקו עם עוד 2 נקודות. 89-72 לגלבוע גליל. ורבותיי ורבותיי, מכבי תל אביב במשבר, הפסד חמישי ברציפות, שתי תבוסות רצופות בליגה למכבי תל אביב.